אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים לפולאוט שלטר. אז אני חושב שהאנשים ששלחנו לקווסט בפרק שעבר, אני חושב שהם כבר הגיעו. לא, הם כמעט הגיעו, עוד דקה הם יגיעו ואז אנחנו נוכל לעשות את המשימה הזאת. בינתיים, מה שאני רוצה לעשות זה דבר אחר לגמרי. קודם כל, אני לא רוצה כרגע לשדרג את החדר אוברסירס, ואני אגיד לכם למה. קודם כל זה סתם מיותר לשלוח כמה קבוצות של אנשים לכמה קווסטים, כי זה פשוט גם ככה אין לי מספיק אנשים בשביל שאני אעשה את זה. ואני רוצה בינתיים לעשות משהו אחר. אני רוצה לשלוח מישהו לשממה מבלי שהוא יעשה משימה, שהוא פשוט סתם מסתובב בחוץ, וככה הוא יוכל גם להשיג לי כל מיני דברים. ומה שאני רוצה לעשות זה לקחת הבחור שכזה שקוראים לו רולנד טיילור, בעצם העלינו את כל הסטרנגת שלו בפרק שעבר לרמה מקסימלית, וגם יש לו נשק יחסית טוב, אז אני יכול ללחוץ עליו ואז לזרוק אותו לפה, ואני אביא לו למשל, אני אתן לו 5 נגד קרינה, ונביא לו 12 חיים, ואנחנו פשוט נגיד לו שיעשה אקספלור. עכשיו מה שיקרה, הוא יצא לבחוץ והוא יתחיל להסתובב, ובלי זמן מוגבל, כמה שאני אחליט. אני יכול להגיד שהוא יסתובב 5 דקות או שעה או אפילו כמה ימים, וככל שהוא יהיה יותר בחוץ ככה הוא יוכל להשיג יותר דברים. ומה שטוב בזה שהוא יכול גם להשיג הרבה כסף, הרבה קאפס. הוא יכול גם להשיג לי נשקים וגם בגדים, אבל בעיקר מה שהוא יכול להשיג לי הרבה זה קאפס. ובדיוק עשיתי איזושהי משימה בגלל ששלחתי אותו. ואם אני כבר מדבר על משימות, אז בואו נראה מה יש לנו כאן. קולקט 50 פוד, זה לא יהיה בעיה להשיג. למכור 2 נשקים או לעשות סקראפ ל5 נשקים אני כרגע לא אעשה. יש לנו פה התקפה של של העכברים האלה. מקווה שהם לא ימותו, כי אלה קצת יותר חזקים מהג'וקים. נראה לי שהם יעמדו בזה. קצת יורד להם החיים והכל, אבל אני חושב שאנחנו נעמוד בזה. אני רואה שגם מישהו כאן, מישהי יותר נכון כאן עלתה רמה. טוב, אז הם כבר הגיעו למשימה, זו המשימה של ההלווין. אז בואו נעשה Enter, נראה מה קורה כאן. מקווה שיהיה משהו ממש מעניין. האמת זה לא וולד גדול כל כך. גם המשימה שלי, learn more about vault 31 at the ruined library. אוקיי, אז בואו, אנחנו כנראה נצטרך לדבר עם מישהו, לשאול אותו שאלות, אז אני אהיה חייב לשאול אותו על על הוולט 31. אוקיי, קיבלנו בגד וקיבלנו זכוכית מגדלת. ממש נייס. וזה מסוכן. אנחנו צריכים להרוג אותו נראה לי מוקדם יותר. זה יוריד להם הרבה מהחיים, למרות שאני לא כל כך דואג. נתתי להם 25 חיים, ככה שאני מאמין שהם יצליחו לעשות את המשימה הזאת באיזי. גם המשימה היא, יש פה רק 3 קומות כאילו. זה עומד למות כבר. משום מה היא לא שמחה כל כך. לא יודע למה. כולם שמחים יחסית, הוא בכלל ב100% שמחה. הופה, עוד חיים. אגב, אני אתן לה חיים, וגם גם לה אני אתן חיים. קיבלנו נשק, אבל זה לא נשק שהוא משמעותי. קיבלנו ניוקה כל אחד, וקיבלנו נשק שהוא קצת יותר טוב. אגב, את הניוקה הזה אני יכול להשתמש בו שהם יחזרו כאילו, ואז אולי אפילו בפרק הזה אני אוכל לשלוח אותם לעוד משימה. תלוי אם הם ירצו ניוקה אחד בשביל זה או לא, אבל נראה. קדימה, תהרוג אותו. הופה, בלופרינט. מעניין של מה זה?
מעניין של מה זה הבלופרינט, אבל אנחנו נבדוק את זה כבר אחר כך. עוד בגד. אגב, אני יכול להביא לה עכשיו את הבגד הזה? זה ייתן לה יותר כוח, מעולה. אז בואו נמשיך. הופה. עוד כאלה. למרות שהוא עם הנשק שלו מוריד אותם יחסית מהר, אז אין לי ממש מה לדאוג. הנה, זה גם הולך למות, זה כבר, גם מת. יופי, נייס. או, בגד של, של רופאים חברים, זה ממש טוב. זה ממש טוב, אני אתן אחר כך לאלה שעובדים לי שם בחדר. בחדר של ה... של השקיות דם, כאילו. כן, אין לנו שום... אה, יש לנו את זה רגע. או, עוד בלופרינט, נייס. .5 דמג'. טוב, אלה לא נתנו לי כלום, נתנו לי קצת כסף. באמת נחמד, 186 קאפס, זה לא רע. עדיין אין לי את אף אחד לשאול בקשר לוולט 31, אז... הוא כנראה יהיה איפשהו בסוף כאן נראה לי, באחד מהחדרים שכאן. אוקיי, נגד קרינה, לא רע, עוד זכוכית מגדלת, היא עלתה רמה. Oh my goodness, לרגע הפחיד אותי. Happy Halloween, I'm Howard Phillips, the caretaker of the old library. Thank you for taking care of our pest problem, כאילו עזרנו לו להרוג את כל הרעים שם. How can I help you in return? עכשיו אנחנו נשאל אותו שאלות. Do you know anything about Vault 31? No, but ask Herb West at the old candy factory. וקיבלנו את הבגד הזה, עכשיו אנחנו נוכל לשלוח אנשים עם הבגד הזה למשימות שרצו שאנחנו נשתמש בבגד הזה בשביל זה. זה אחד הסיבות למה הלכתי לעשות את המשימה הזאתי. וקיבלנו מזה גם בינתיים 600 קאפס, אבל יש לנו עוד להמשיך לחקור כאן. עכשיו, המשימה הזאת היא גם משימה מתמשכת, כלומר, שאלנו אותו על הוולט 31, אבל הוא אמר לי שאני צריך לשאול מישהו אחר, שנמצא במפעל סוכריות ישן, אז אנחנו נוכל ללכת לעשות את המשימה הזאת. תלוי איזה לוט זה ייתן לי, ותלוי אם אני אוכל לעשות את זה ולהשתמש ב... בניוקה קולה, למרות שיש לי ניוקה קולה אחד, אז אני אשתמש בו בשביל לחזור. הופה, 5x damage. נייס, הוא ישר מת. ואנחנו בחדר האחרון. בואו נראה מה אנחנו נמצא שם. עוד ג'וקים. זה מה שמצאנו שם. טוב, אלה ימותו מהר. נתן לי עוד קצת חיים, ועוד חיים. יש לי כבר 31 חיים, Oh my goodness. טוב, אז אנחנו סיימנו כאן. מפה אנחנו נחזור לוולט. נעשה return to vault. נעשה אוקיי. ו... אני מקווה שאני אוכל להשתמש עכשיו בניוקה קולה ולחזור כאילו מהר. ריץ' נאו. כן, בוא נעשה ריץ' נאו. שהם יחזרו עכשיו. נעשה קונפירם. אני צריך עוד ניוקה אחד בשביל זה? אוקיי, אז אני לא יכול לעשות את זה, בסדר. אני רואה שיש לנו מישהו חדש שהגיע לוולט. ניקולס. בויד, משהו כזה. עוד מעט אני אראה את הסטטים שלו ונראה איפה אנחנו נשים אותו. טוב, בוא נראה במה אתה טוב.
אתה מת בכלום. אני חושב שאני אשים אותו, בוא נשים אותו רגע בחדר של הנשקים. אני חושב שאני אוכל להכין עוד איזה רסטי פיסטול אחד או משהו כזה. אלא אם כן אני אוכל פתאום להכין איזשהו נשק קצת יותר טוב, אז יהיה יותר טוב לעשות את זה. בינתיים שירד רגע למטה. אני גם רוצה לתת לו נשק, ואין לי מה לתת לו. אני יכול להביא לו בגדים לפחות. יכול להביא לו של האינדיורנס או של ה... בוא נביא לו את זה, בגדים פשוטים יחסית. בוא נעשה רגע קראפט ונראה מה אפשר להכין. יש לי משהו שהוא יותר טוב מהרסטי פיסטול? לא, בינתיים לא. ואני רואה שאני יכול להכין רסטי פיסטול אחד. אז בוא ניתן לו להכין, שיכין את זה בינתיים, מעולה. אז אלה בינתיים בדרך, והבחור שכזה למשל, זה ששלחתי אותו, בינתיים הוא משיג קצת אקספי וכאלה, ובינתיים הוא השיג לי רק בסך הכל 38 קאפס, והאלה בינתיים בדרך, רק בפרק הבא הם יגיעו, ואז אנחנו נקבל את כל אלה, ואני חושב שאחרי זה אני אשלח אותם למשימה הזאת. אני יודע שאני עוד יכול להמשיך את המשימה הזאת, כי יש לי פה עוד 4 משימות לעשות תחת הקטגוריה הזאת, אבל אני רוצה לעשות את זה כי זה פשוט ייתן לי נשק מטורף, אני כמעט בטוח שהוא יותר חזק מהרסטי פיסטול, וגם הוא ייתן לי 3,000 קאפס שאני מת להשיג את זה, יהיה לי יתרון משמעותי. ואז אנחנו נמשיך עם אלה. כל עוד כמובן זה יישאר לי, המשימות האלה, נראה. אוקיי, היא עלתה רמה. עכשיו, בגלל שהחלטתי לא לקדם את החדר הזה, מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה לשדרג איזשהו חדר אחר, אולי? אולי נשדרג את הרדיו? לא, זה גם יקר, זה 3,000 קאפס. יש לי כמעט 3,000 קאפס, אבל אני לא חושב שיהיה שווה לבזבז את כולם על זה. אבל מצד שני, אין לי משהו אחר לשדרג. את כל הדברים האלה שדרגתי. אני יכול לשדרג את ה... או, סיימנו את זה. לרגע זה הפחיד אותי. בוא נראה איזה משימה הוא נתן לי במקום. לתת למישהו נשק. כרגע אין לי. אין לי מה לתת להם. עכשיו, אם אני אעשה אפגרייד לזה, אנחנו נוכל לייצר עוד 4, כאילו בטוטל נוכל לייצר 8 חיים. אני לא יודע אבל אם זה יהיה שווה. אני עדיין מתלבט מה שווה לי... לא תפסתי את המרגל. זה מה זה? רונלד טיילור has discovered a red rocket truck shop. Do you want him to go in? בוא נעשה enter. לא ידעתי שכשאני שולח אותם לשממה אז אני יכול אשכרה להגיע לפה ולעשות משימה. Investigate the red rocket truck shop. טוב, בוא נעשה את זה, זה פשוט, זה רק חדר אחד. אנחנו נוכל להשיג פה אקסטר דברים כאילו. אתם רואים, גם לא יורד לו כל כך הרבה חיים. בגלל שכאילו הוא חזק. אז הם לא מורידים לו כל כך הרבה חיים. בטח אבל המפלצות האחרות יורידו לו קצת יותר חיים. טוב, תהרוג אותו כבר, מה יש לך? סתם עומד. אוקיי, בואו נראה. אוקיי, נייס, בלופרינט. נגד קרינה. וחיים. נייס?
אוקיי, אז בואו נעשה Return to Westland. בואו נעשה אוקיי. אוקיי, אז שהוא ימשיך לעשות את ה... שהוא ימשיך לחקור את ה-Westland כאילו. הנה, בינתיים הוא השיג לי רק את הבלופרינט הזה. ובסך הכל יש לו 17 חיים, 10 נגד קרינה. ו... בינתיים הוא השיג לי רק 38 קאפס, אני חושב שאני אתן לו ככה להסתובב בשממה איזה... לא יודע, אני אתן לו אולי איזה... איזה יום, או איזה 12 שעות להסתובב שם. כל עוד יהיה לו מספיק חיים והוא לא ימות לי, אז אני אתן לו שימשיך, ו... בתקווה שהוא... יאסוף לי הרבה קאפס. אלה יחזרו עם 600 קאפס, יהיה לי כבר מעל 3,000. מעולה, אנחנו מתקדמים חברים ממש טוב. הנה הם כבר חזרו מהמשימה, ו... קודם כל הבחורצ'יק הזה ששלחתי אותו מקודם למשימה, עברו כמה... כמה שעות, אני כבר החזרתי אותו, כי פשוט לא נשאר לו כבר חיים לבזבז, ופחדתי שהוא ימות. אז... מה שקרה, אז הוא בעצם השיג לי 690 קאפס. הוא השיג לי הרבה מאוד נשקים חברים, הרבה מאוד בגדים. אז החלטתי שהוא יחזור, אז עוד שעתיים הוא חוזר, ויכול להיות שאני אשלח אותו אחר כך עוד, עוד הפעם נראה. מה שכן, או, חכו חברים, יש לנו פה איפשהו מרגל, הנה תפסתי אותו. הופה, 192, נייס, אהבתי. אז כמו שאני אומר, הוא עלה משהו כמו 4 רמות אני חושב. נראה לי הוא היה רמה 15 או 14 ששלחתי אותו. אז הוא קצת עלה רמות והכל. אני חושב שאני אחזיר אותו אחר כך עם יותר חיים, שאני אוכל בעצם לשלוח אותו להרבה מאוד זמן, כי אני שלחתי אותו, אם אני לא טועה, ל-5 שעות או 6 שעות. עכשיו, אלה גם חזרו, זה האחרים ש... בעצם הלכנו לעשות את המשימה מקודם, אז הם חזרו וזה כל מה שהם הביאו, אז בואו נעשה רגע קולקט. אוקיי, פאונד, אז מצאנו איך להכין את, את הבגדים האלה, ומצאנו איך להכין את הנשק הזה שהוא 4-7. עוד נשק נראה לי. השאלה היא, האם אני יכול... להגיד לו לייצר משהו. אני רוצה שהוא ייצר לי את ה... את הרסטי פיסטול, את הרסטי לייזר פיסטול. בעצם הוא יכול. אני יכול אפילו לייצר שתיים כאלה. מבחינת הנשקים האחרים, אני לא חושב שאני רוצה... יש את הפיסטול הזה. זה לא פיסטול, זה שאטגן. אבל הוא כאילו 6-8. אני לא יודע אם שווה לי כל כך להכין אותו. זה 5-7. אני חושב שאני אשאר בינתיים עם הרסטי פיסטול עד שאני לא אמצא איזשהו נשק שנותן לי נגיד 8 או 9 מבחינת העוצמה. אז בואו נעשה ככה, קראפט רסטי לייזר פיסטול, שהוא בינתיים יכין לי את זה. עכשיו יש לנו פה עוד בחורצ'יק שהגיע מהרדיו. בואו נראה בדיוק, לא רציתי ללחוץ על זה, בואו נראה בדיוק מה יש לו כאן. אז כרגיל אין לו שום סטטים מיוחדים. אני חושב שאני אשים אותו ברדיו, כי ברדיו יש לנו מקום לעוד אנשים. אז אני אשים אותו כאן. אני מעדיף כמה שיותר אנשים שיעבדו ברדיו. יש לנו בעיית חשמל. למרות שאני מאמין ש... בסדר, עוד 3 דקות אני חושב שאני אחזיר את כל החשמל. מבחינת האוכל גם יש לי עוד 2 דקות. אלה בינתיים מתאמנים ממש טוב, הסטרנג שלהם עולה. זאתי כבר כמעט סיימה, אני חושב שיש לה עוד... כאילו שלב אחד לעלות באג'יליטי וזהו, ואז אני אחזיר אותה לחדר אוכל. ואז כאילו אני אקח מישהו אחר במקום. אלה בינתיים ייקח להם קצת עוד זמן, בערך עוד איזה 3 רמות עד שהם יגיעו למקסימום. אבל אנחנו מתקדמים יחסית טוב חברים, אני מאוד שמח מההתקדמות. עכשיו בואו נראה אם אני יכול לשלוח אנשים לעוד משימה. אני חושב שאני יכול, יש לי גם ניוקה אחד, ניוקה קולה.
אולי אנחנו נוכל להשתמש בזה. אז יש לנו את המשימה הזאת שאני ממש רוצה לעשות, כי היא מביאה לי 3,000 קאפס, אז אני ממש רוצה. ואנחנו צריכים את הבגד הזה כאן, של הרוח רפאים שהשגתי מקודם. זה גם נותן לי את הנשק הזה, אז בואו נשלח... אנחנו צריכים לשלוח רק בן אדם אחד. ואין לי את מי לשלוח, כי הם רוצים רמה 18. יש לי... רגע, אני חייב... חייב להיות לי מישהו שהוא רמה 18. אל תגידו לי שאין לי אף אחד שהוא רמה 18? הוא רמה 12 למשל? אוקיי, אז אין לנו אף אחד שהוא רמה גבוהה. יש את הבחוץ' כזה. שהוא רמה 19. אז בפועל... הוא... עוד מרגל. הנה הוא. אופה, 306. נייס. תראו כמה קאפס יש לנו כבר, חברים, זה משהו מטורף. אבל כן, אז רק הבחורצ'י כזה, אני אוכל לשלוח אותו כאילו למשימה הזאת, כי הוא רמה 19. הקטע הוא ש... עד שהוא יחזור זה עוד שעתיים, זאת אומרת, אנחנו רק בפרק הבא נוכל לשלוח אותו כשהוא יחזור. גם אני לא יכול להשתמש בניוקה כי הוא רוצה 2, אני גם לא רוצה לבזבז על זה כרגע את הניוקה שיש לי. אז אני יכול בינתיים אז לשלוח אותם למשימה אחרת. כל המשימות האלה של הרוח רפאים, של ההלווין, הם רוצים רמה 18. יש איזה משהו אחר שייתן לי הרבה... הנה, יש את זה למשל. זה יכול לתת לי הרבה מאוד קאפס. אבל הקטע שהמשימות האלה הם גם ככה נשארות. אני רוצה לעשות את המשימות המיוחדות יותר. זה דיילי קווסט, נותן לי שוול, 3 ניוקה. שזה יכול להיות נחמד. אבל אני חושב אולי שווה לי לעשות את המשימה הזאתי של ה... לוקי דה הוסטייג'. זה בעצם... כבר עשינו משימה אחת של זה. לקח לי 3 שעות להגיע. זה גם, עד שאנחנו נגיע ל... או שאני יכול נראה לי להשתמש ב... הוא רוצה אבל 2 ניוקה בשביל להתחיל, אז אני גם ככה לא אוכל. אבל לא משנה, בואו נשלח את, את הקבועים שאני שולח. בואו ניקח את נייתן ווד. נשלח את היתר ווילסון. אני אביא לה את הרסטי פיסטול הזה. ואת מי עוד אפשר לשלוח? אני רוצה מישהו עם רמה יחסית גבוהה. או שנראה בדיוק מי לא עושה שום דבר. הנה, קופי ברייק. אז בואו ניקח את ג'ודי דרייק. אנחנו גם ככה תמיד שולחים אותם. אני אתן להם הרבה מאוד סטימפאנק. אני אביא להם 20. ואני אביא להם... נביא להם 6 נגד קרינה. אני לא חושב שהם כל כך יצטרכו. אבל הסטימפאנק אני מעדיף להביא להם. יש לי גם, יש לי הרבה, יש לי כמה, 35 בטוטל. אז אני יכול לשלוח אותם עם 20, ואז יישאר לי עוד 15 אם אני אצטרך בשביל הוולט. אוקיי, אז בואו נעשה סטארט קווסט. עשינו גם איזושהי משימה, גם על הדרך. זה הרבה חולדות. הרבה מאוד חולדות, האמת. נצטרך לבזבז עליהם קצת חיים. כן, למזלי יש לי הרבה חיים, אז אני לא ממש דואג מזה, לפחות כרגע. למה תהרגו אותם? נשאר עוד 2. טוב, אז בפרק הבא אנחנו כבר נעשה את המשימה הזאת, וגם אני מקווה ש... רגע, נביא להם חיים שנייה. אני רוצה שהם בטעות ימותו לי. היא גם עלתה רמה.
בלי קשר, אני חייב לאמן אותם שהם יהיו קצת יותר חסינים מפני התקפות וכאלה. כן, אז כמו שאמרתי, אז יש לנו את המשימה הזאת שאנחנו נעשה אותה בפרק הבא, ובפרק הבא הוא גם הבחוצ'י כזה יחזור, אז אני מקווה גם אולי לשלוח אותו למשימה עם הרוח רפאים. אז זהו חברים, אנחנו נסיים פה ליום, תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.